בת שלום, דורון, רז, אביב, דניאל, אמיליה, רות, קרן, אוהד, עדינה, חנה, מרגלית, יפה וחנה שבו הערב הביתה. לצידם שבו גם 11 אזרחים זרים. כולם עברו הערכה רפואית ראשונית במעבר כרם שלום, ולא נשקפת סכנה לחייהם. הם כרגע בתנועה רחובה, ובעוד זמן קצר הם יגיעו לבסיס חצרים, שם יצרו קשר עם משפחותיהם, ישלימו בדיקות רפואיות ותהליך קליטה, ומשם הם יוסקו במסוקי חיל האוויר לבתי החולים לפגוש את משפחותיהם. גם האזרחים הזרים ייפגשו בבסיס חצרים את נציגי מדינותיהם, והם יועברו לבתי החולים. לכל אחת ואחד ששבו הערב, כל אחת ואחד ששבו הערב הביתה, הם עולם ומלואו, וחזרתם היא חובתנו המוסרית והערכית. כל מפקדי צה"ל ולוחמיו פעלו במשך שבועות ארוכים יחד עם ארגוני הביטחון להחזרתם הביתה. אסור לנו לשכוח הערב שלכל אחת ואחד מהשבים הערב הביתה יש עדיין בן משפחה או קרוב שנרצח שנמצא בשבי בעזה. זהו עצב גדול המעול בשמחה והתרגשות. המראה של השבים חוצים את הגבול לשטח מדינת ישראל ותחושת הקלה גדולה. עם זאת, ליבנו עם החטופות והחטופים המוחזקים עדיין בעזה. אנחנו מחבקים הערב את משפחות החטופים, הם לנגד עינינו כל הזמן. מוטלת עלינו החובה המוסרית להשיב את כולם הביתה. אנחנו רק בתחילתו של התהליך. אנחנו נערכים להמשך מימוש מתווה החזרת החטופים. הימים לפנינו יהיו מורכבים. שום דבר לא סגור עד שהוא לא מסתיים. עלינו להיערך לכך. אנחנו לא שוכחים לרגע שחמאס הוא אויב אכזרי וחסר רחמים. יותר מתמיד עלינו להימנע מהפצת מידע שאינו מועמת. כך חנה קציר היקרה ששבה היום הביתה לאחר שארגוני הטרור טענו שהרגו אותה לפני מספר ימים. לכן יש להסתמך על דיווחים של גורמים רשמיים בלבד. בעזה, בשעות הבוקר, כוחות צה"ל נערכו בקווי ההפוגה בשטח רצועת עזה. המפקדים תודרכו והכינו את הכוחות להתנהלות במהלך ההפוגה. ביטחון הלוחמים שלנו הוא בעדיפות עליונה. כך יהיה לנגד עינינו. ביטחון הלוחמים שלנו קודם לכל. במהלך ימי ההפוגה, צה"ל ישלים את ההיערכות ואת המוכנות לשלבי המלחמה הבאים. כוחות צה"ל מוכנים ודרוכים בכל הזירות. המדיניות שלנו ברורה. נפעל כנגד כל איום למדינת ישראל. גם במהלך ההפוגה עלינו להישאר ערניים ולא להיכנס לשאננות. להקפיד בעורף על ההנחיות הניתנות מפיקוד העורף. אלה הנחיות מצילות חיים. מסרנו הודעה עד כה למשפחותיהם של 392 חללי צה"ל שנפלו בקרבות על הגנת ישראל. אנחנו זוכרים את גיבורי וגיבורות ישראל בערב שבת. בזכותם ולאור מה שהם הובילו אותנו בקרב, אנחנו ננצח. ליבנו עם המשפחות השכולות, ואנחנו מחבקים ומלווים אותן. שאלות. שלום, תת-אלוף אגר יואב זהבי מכאן 11. קודם כל, טרם פורסם מה תחיל הפעימה השנייה של שחרור החטופים. מה אתם יודעים על זה? האם אנחנו יכולים למנוע בזמן הפסקת האש תרחיש של בריחה של הנהגת חמאס, סינואר וחבריו עם חטופים ישראלים מהרצועה באמצעות מנהרות לסיני? והאם אתם יודעים כמה אזרחים עזתים הצליחו לחזור היום לצפון הרצועה? איך הכוחות בשטח תודרכו כדי להגן על עצמם? אנחנו נערכנו בקווים המבצעיים אחרי שתדרכנו את הכוחות, ודינו שקודם כל מה שחשוב זה ביטחון כוחותינו. יש להסכם הזה תנאים והגדרות מאוד מאוד ברורות. אנחנו עומדים בקווים שלנו, ערוכים לביטחון כוחותינו, ונדע
על מנת לעשות את מה שצריך על מנת שההסכם יתממש תחת המדיניות של ביטחון כוחותינו תחילה. ולכן אנחנו עסוקים עכשיו במימוש השלבים שהבאים של המתווה הזה. כמו שאמרתי, שום דבר לא סגור עד שהוא לא סגור. צריך להמתין בסבלון ולהתעזר. לך שיהיה בידינו מידע מפורט. המפקדה שמתנהלת של ניצן אלון שמגבש את התמונה ביחד עם שירות ביטחון הכללי והמוסד תקבל את כלל הנתונים. היא תעביר אותם קודם כל למשפחות, דרך אגף כוח אדם, יחד עם המטה של החטופים בראשות גל הירש, הדבר יועבר למשפחות. ולאחר מכן אנחנו נעדכן את הציבור כמו שנהגנו באירוע של היום. כן, האם יש לצבא אפשרות למנוע בריחה של ראשי חמאס, בכירי חמאס מעזה, עם חטופים דרך מנהרות לסיני? אנחנו עוקבים אחרי כל מה שצריך לעקוב, אחרי בכירי חמאס בעזה ובכל מקום בעולם. אם אפשר עוד שאלה שלישית ברשותך דובר צהל, כמה אזרחים עזתים הצליחו לחזור היום לצפון הארץ? אז אמרתי, אני כרגע אנחנו הצלחנו לעשות את כל מה שרצינו בקווי ההגנה. אני חושב שהתמונה ברורה, יש פה הסכם, בהסכם הזה יש כללים ותנאים, הם עוברו בצורה ברורה ואנחנו עומדים בקווים בצורה ברורה ושומרים על ההישגים המבצעיים שלנו. ככה התנהלנו היום וכך נמשיך להתנהל גם בימים הבאים.